שלום לכולם, אנחנו ממשיכים בהכנות לפסח והפעם על כשרות. מה בעצם אפשר להשאיר בבית ומה צריך לזרוק או לבאר? אפשר לחלק את זה לשלושה חלקים. החלק הראשון הוא דברים שאני רוצה לאכול בפסח. הכלל הוא פשוט, כל מה שרוצים לאכול בפסח חייב להיות כשר בפסח. למעט ירקות ופירות טריים, ביצים שלא צריכים כשרות. החלק השני הוא דברים שאני לא יודע אם הם קשרים לפסח או לא. כל מיני מוצרים שבמציאות של התעשייה היום אין לי מושג, תדעו למשל שחלק מהג'לים יש בהם רכיבי חמץ, יש סוכריות עם רכיבי חמץ, לא כתוב כשר לפסח, אבל זה לא נראה חמץ. הדין הוא שכל הדברים האלה אין צורך לזרוק, לסגור בארון ולכלול במכירת חמץ. דבר נוסף שצריך לכלול במכירת חמץ, זה מוצר שהוא כשר לפסח, אבל השתבשת בו עם חמץ לפני פסח. פתחת ממרח שוקולד כשר לפסח שבוע לפני החג, מרחת איתו לחם, יכול להיות שנפל פירור לתוך השוקולד, אין צורך לזרוק, תסגור את הקופסה, שים בארון ותמכור במכירת חמץ. פה אני מזכיר שמה שמוכרים במכירת חמץ לא מספיק שיהיה סגור בארון, אלא גם צריך שיהיה עם איזשהו דבק או משהו נוסף שסוגר אותו. החלק השלישי זה דברים שיש בהם חמץ. מאכלים, פסטות, דגנים וכדומה שהם בעצם חמץ. דברים כאלה יש כאלה שמתירים למכור אותם, אבל רבים נוהגים להשתדל שלא להשאיר חמץ גמור בבית. לאכול לפני פסח ומה שנשאר לבאר. כדי לא להסתמך על מכירת חמץ, שבעיקרון נועדה רק למקרים של הפסד מרובה, סחורה יקרה. יחד עם זאת, מי שרוצה בכל זאת להשאיר אצלו חמץ ולמכור אותו, הרשות בידו. מכירת חמץ היא דבר שיש לו תוקף. השנה יש כאלה שרוצים לאגור מוצרי חמץ, אמנם אנחנו לא בעד להיכנס לבעלה, הממשלה והרשויות אומרים שיש לנו מזון לעוד חודשים ארוכים, מכל מקום, מי שהחליט להשאיר אצלו מוצרי חמץ, כאמור, הרשות בידו. בנקודה אחת לסיום, מה לא צריך כשרות לפסח? שמפויים, קרמים וכדומה. אמנם בחלקם יש רכיבים שהופקו מחיטה או מחמץ, אבל כאן לא מדובר באכילה של המוצרים, אלא בהנאה. מורחים אותם ונהנים מהם. יש פוסקים שאומנם החמירו לא להנות גם ממוצר שיש בו חמץ, אבל ההלכה הפשוטה היא שאפשר להקל בזה, ואפילו אם כתוב לך שיש בשמפו את שמן נבט החיטה, למשל אין איסור להשתמש בו, שיהיה יום טוב ובשורות טובות לכם ישראל.